גברית מרגלית, אל תקחי הכל ללב! אל תקחי הכל ללב! אל תקחי הכל ללב! אני מצחיק אותה לי, אללה! יונה, הזמין אותנו מחר לג'חנו! ג'חנו! ומה העניין שמיטה להר סיני? דין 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 פרוטה כדין לאה! איזה סופרמרקט! קירוב לבעבוד, מיזוג גלויות, מיזוג משפחות, מיזוג עסקים. בנעים, תגיד לי, בשבוע שעבר כשהלכת לים, אתה לבשת כובע? אני לא זוכר, למה? אני חושב קיבלת מכת שמש. גברת מרגלית, גברת מרגלית, אני לב שלי לא מניילון גם כן נקרא. טפ תפוחים, אשכוליות, תפוזים, בננות, מה חשוב? אני אוהב מבושל. גברת מרגלית, אני לוקח לך קפסין, אנחנו עושים ירח דבש לא נורמלי, כמו אישור מעקב. שלום הרצלם, אל תשאל מה קרה לי, אסון כבד. מה קרה? הדוד מים חמים שלי התפוסס, דנס נשאלתי. ממזל וממזל. אל תשאלתי. תעשה לי טובת חמים, כיסת שעמפו. מה זה? כיסת שעמפו, שעמפו של הסלון, אני שכחתי לבין הבית. שעמפו? אתה לא מבין. הנה, עוד שמפו, עוד שמפו. תקחי הכל, ככה זה, ממזל שמפו, אין לו חשמל בבית, מה, אני חשמלאי? עוד יבקש ממני לשפשף לו את הגב, שאני אשפשף לו את הגב? יו, ממזל, אני יודע, מבוד. עדו כבר אני. נו, מרדנאי, מה נשמע שם? נגמרו מים. יש לי סבוב עליי. מה, נו, מה שאמרתי לך, אמרתי לך שעזרו המים החמים. תעשי לי תלמוד מוזיקלי, תעשי תקופו מים עליי, שאני רושי לי מולי תחליה. יופי, תותחן זה טוב, זה טוב. כל הכבוד לתותחנים. איך הגעת הנה? אני... מהגג. נפלתי מהגג. מה, נפלת שלוש קומות מלמעלה? גברת סנני, אני עמדתי למעלה, הסתכלתי למטה, ראיתי אותך, קיבלתי סחרחורת, נפלתי. מה אתה רוצה להגיד, שנפלת שלוש קומות בגללי? אהבה, זה דבר הכי חשוב שיש בעולם. לפעמים גבר משתגע מאהבה, גברת סנני. חם מאוד הלילה, גברת סנני. יש אהבה, ויש אהבה. האהבה אצלי, גברת סנני, זה דבר בטבע. אצלי האהבה זה כמו חיה, כמו חיה עדיה. אנחנו כולנו יהודים, אנחנו שכנים. אני בעולם חלוש. יש לי לך סתם, אתה לא יודע. אוי ואבוי לי. דם, דם. גוזלי, הרגו אותי. תראי דם. דם. אוי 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 אוי, אני מת. אני מסכיר, אני מת. לכן דם שלי תמיד לא מסתדר. למה הפנת לי משטרה? כלים וכלים. לא, הוא לא ניסה לרצוח אותי, לא מותק. אנחנו אוהבים לשחק, אני רודף אחריו, הוא רודף אחריי. אני רודף אחריו, הוא רודף אחריי, הוא רודף אחריי, אני רודף אחריו. ככה אנחנו משחקים כל הזמן. הנה משחקים. רוזלה! רוזלה! אל תתחילו לאכול עד אני לא בא. תגידי לסנני, שיעלה למעלה, יבקש סליחה. אחר כך אולי אני ארד לאכול, אולי. אבא בחייך, לכבוד השבת. אני הצלתי אתם מהמשטרה, שהוא יעלה למעלה. שירד למטה, אני כבר עשיתי מספיק ביטור וירדתי אל החצר. אם הוא רוצה שאני אסלח לו, שירד למטה. מה פתאום שיסלח לי? אני עליתי עליו, או הוא ירה עליי. אני תעשבתי משטרה, הוא יתעשבתי מיני. אם הוא לא יורד פה, חצי דקה מהרגע הזה, אני חוזר הביתה. הנה, עכשיו. זה מקסימום. אני בקומה הראשונה, מפה אני לא יורד. שיעלה. אז מה אתה רוצה? צפי, יש לך משהו להגיד לי אחרי מה עשית לי אתמול בלילה? מה אני עשיתי לך אתמול בלילה? אתה הרגת אותי. אני הרגתי אותך? אתה הרגת אותי. אם אני הרגתי אותך, משמע אתה מת. אם אתה מת, אז איך זה שחררו אותך מהתהילום? זה
לא חבל על הג'אקלון הנהדר הזה מאכל גן עדן מתקלקל על השולחון. טוב, אני שולח לך. אתה שולח לי, אני שולח לך, מותק שלי. בזבזם! פעדים תקדים, פעדי שקודות, פעדי שמידים, פעדי מנגו, פעדי אבוקדו, פעדי תקדים, פעדי בנלות, פעדי שמידים, פעדי שמידים. אתם ביניים, עשית ממני סלט פירות שלם? יש לי פגישה עם הארכיטקט של הבוטיק. אני במוטיק. למה אתה לא בא?